אני נמצא בכפר חב"ד, ואף על פי שהתושבים מאוד מאוד עסוקים בהכנות לפסח, הם קיבלו אותי בחמימות. עכשיו אני במאפיית המצות, כמו מצה הזאת, ואני רוצה מכאן לאחל לכל עם ישראל חג פסח שמח וכשר. זמן חירותנו, חג האביב, משפחתי ואני, אנחנו רוצים לאחל לכולם חג שמח. Happy Passover, everyone.